בוקר טוב חברים שלי, מה שלומכם? אני בדרך לים, דדי התקשר אליי על הבוקר, אמר לי ליאור, אני מצטער שאני מעיר אותך, יש דייק טלוויזיות מצוין הבוקר. אמרתי לו, דדי, לא יערת אותי, לא ישנתי כל כך טוב חבר'ה, ישנתי שנת עקומים הלילה. בקיצור חבר'ה, דדי בים, דייק טלוויזיות עם בוס, אמר לי שמאוד מוצלח, אני בדרך אליו, בואו נראה מה יהיה, נתראה בחוף. אני הגעתי לחוף, חברים, עוס, בדרך לדדה. את האמת, אני כבר רואה אותו. דדה כבר עסוק בדייג, הוא בא איזה שעה וחצי לפניי, נתן בראש. אז אני בדרך אליו, ונתחיל לדוק, חברים, עוס. חבר'ה, תראו מה דדה הוציא. תראו מה דדה הוציא, איזה יופי. וואו, אין לי סבלנות. יאללה, אני פותח חכה. תשאיר לי דגים אבל. הופה, דדה, הופה, הנה. דדה. תראה לי את שלך. וואו. בוא נה, אבל חתיכות גדולות. נשים לך אותו בתיק. הופה! הופה! בוא! וואי, איזה גודל! מה זה הגודל הזה? בוא נה, הם ממש גדולים! מה זה הגודל הזה, אלוהים? איזה גודל. הופה, הנה עוד אחד. הופה, זהו זה, נכנסתי לעניינים. הופ. אתה יודע מה? שחרר אותך. אחד לשחרר, מספיק. כל השאר אני לוקח. בטח! איך יפה! איך ממש יפה! הופה, הופה, איזה גודל, אני מרגיש, וואי, איזה חתיכה, איזה חתיכות, באמת יפה. יפות, ממש תענוג, זה ממש תענוג. בוא הנה, בוא הנה. זה טוב.
אחד ניצל. אחד ניצל. אתה הולך לצדנית שלי, לא יעזור לך כלום. אני על השניצל, דדה. כן? הופה! הופה! תוריד את הרגל מהגז! טלוויזיון על ישראלי! הופה, תראו, תראו, תראו את האלוף, מספר אחד. הופה, איזה שש בש! איזה אלוף. כמו שלימדתי אותו. הוא מיישם, הוא מיישם. אלוף דדה, חבר'ה, אין מה לעשות. דדה, אלוף. הופה, תראו, תראו. הופה. איזה בומבסטה. בומבסטיקו! רגע, אל תעשה לי פלונטר, אל תעשה לי. אל תעשה לי פלונטר, אדוני. וואו, וואו. ענק, ממש ענק. חבר'ה, הוא בלע את כל הקרס, עשינו לו ניתוח קל. היית בחוף דגים כמה לפעמים? הופה, איזה יופי. הופה! נפל לך? איזה כיף, הוא לא בלע את הקרס. לא בלעת, ניצלת. וואו, אופה, איזה יופי, תראו, תראו. גם דדה, וואו, וואו, וואו. מה, גנוב? נתתי לו שיקבל ביטחון כמו בינית. טלוויזיונה, טלוויזיונה. נהדר, ממש נהדר. הופה! הופה, שש בשונה! שש בשונה! שש בשונה זה ליגה. והנה גם דדה! וואו, וואו, איזה חגיגה, חבר'ה. איזה חגיגה. איזה חגיגה היום. אחד. מה? חבל על הזמן, דדה. שתיים, כן, חגיגה, חגיגה היום. הייתי להעיר אותך. לא, לא הערת אותי. ממש. נכון. נכון. אופה, בואי, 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 נה. הילה פאפלה. לפאפלה היום, היום זה לפאפלה. לפאפלה. לפאפלה זה היום? מי שמעניין אותו עם מה אני עובד, חברים, אני עובד עם הקל 630, חוט 23, קרסים מספר 10, שתי משקולות 1.5 גרם, ושניצל, חזה אוף. גם גמברי הולך, אבל אני היום עם שניצל, חבל על הזמן. אחלה דייק שבעולם. שיטת העבודה שלי, זה מקל בוס כמובן, כן? מצוף מעל המים. דייג על רגש, כמו שאני דק את הסרגוסים. מצוף מעל המים, אתם מיד מרגישים את המשיכה. הוקסט והוא שלכם. תענוג. בוא אליי, בוא אליי, בוא! בוא אליי!
בוא אליי, פרפר נחמד. שב אצלי על כף היד. חתיכה ממש יפה. באמת חתיכה יפה, מחוותית. בלי משחקים, הלו, בלי משחקים. תענוג. איפה שלך? יאו, תראה! יאללה, שיש בשונה! איזה אלוף! איזה גדולים, אה? בואנה, ממש גדולים הבוקר! גדליות! ממש גדליה! יאללה, תענוג! בוא בוא בוא, הנה מתחילים לבוא ברצף. אתם באים ברצף? אין בעיה, אין בעיה בכלל. אני מביא את התדנית אליי לפה. זהו, הנה אני בא, אני בא, דדה. איפה שלך? איזה באסה, שלך יותר גדול, לא רוצה. דדי, אה? הגודל לא קובע. איי וואה, אהבתי. הפעם אני אוהב את המשפט הזה שהגודל לא קובע. שתופסים יותר גדול ממני, זה משפט נהדר. זה כוח, דדה! או שזה שניים או שזה מפלצת. איי, שוב! וואו, וואו. שני גדולים! לצערי! וואו, אחד כאן. שניהם בעלו את הקרסים, השם ישמור אותי. אליפות. וואי, זה משך אותי! מה זה? זה אלימות! וואי, וואי, וואי! אה? וואו, וואו, וואי, זה אלימות, דדה, זה אלימות! זה לא חוקי! זה אלימות לא חוקית! זה פיזיות! וואו, וואו! איזה אליפות, איזה אליפות! וואו וואו, איזה גל, איזה גל, על הגל, על הגל הבאתי אותך, אופה, על הגל הבאתי אותך. כן, פתיחה יפה מאוד. אופה, איפה שלך? תראה לי! היי, דדה! איזה אליפות! איזה אליפות!
עוד מעט לא יהיה מקום בצדנית, הלו! עוד ידה! לא, לא, עליי! וואי, איזה בומבה! איזה בומבה! זה בומבה! זה טלוויזיה, פלזמה! זה פלזמה! זה נחוס עליו כי הוא לא נתפס מהפה, בטעות, זה לא חוקי. הוא לא נתפס מהפה, כנראה שהייתה להקה שם, הוא נתפס בטעות. חברים, האקשן לא נגמר, הוא לא נגמר, ממשיך וממשיך וממשיך. נעשה הפסקה קלה, נחליף בטריה בגופרו ונמשיך. דג יפה הוא? יפה. ממש יפה, כן. סילגו נודד. סילגו נודד. איזה כוח יש להם, דדה! זה שניים! זה שניים, זה נקרא ששבש. נו, איך שצילמת, באו שניים. אם אני אשים עוד קרס, יבואו שלושה? אוה! איזה... לא מוותר עליה. תליכה מאוד יפה, מאוד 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 יפה. רגע, רגע בובה. וואו וואו וואו, רגע בובה, איזה יופי, הליכוס. יפה, הייתה רגיעה כמה דקות וזהו זה, וחזרו. חתיכה ממש יפה, תענוג. חבר'ה, דדה הולך הביתה עוד כמה דקות, הוא מנקה את הדגים. הוא ספר 73 חתיכות. וואו, כמה דגים, אימאלה. אלוף דדה. חבר'ה, דדה זה ליגה אחרת. אוקיי, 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 בואי הנה, בואי בואי הנה, טלפיסיה. אוקיי, אוקיי, עוד חתיכה.
תענוג, ממש תענוג. הופה, משהו טוב, חבר'ה, הופה, משהו טוב. כן, חתיכה יפה. איזה חתיכה יפה, תראו. איזה חתיכה יפה, נתתי לה לאכול. תענוג. ממש יפה, גדולה, עסיסית, עסיסית. טלוויזיון, טלוויזיון, אחלה דג שבעולם. אופה, איזה אכילה הייתה לי. הופה, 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 איזה יופי. שש בשונה, הנה שש בשונה, חברים. אחלה שש בשונה שבעולם. אחד. שתיים. חבר'ה, מהזנב, אבל יפה, חתיכה יפה, לא מבטר עליה. לא מבטר עלייך. אני יודע שאת לא חוקית, אבל לא מבטר עלייך. לא מבטר. לסיום, היה מתחיל לעלות, היה מספיק דייג יפה היום, זה פורה. דייג אחרון ושחררים, אדיוס. אני סיימתי חברימוס, מבסוט ומאושר עד הגג, וכל זה בזכות דדה. דדה התקשר אליי בבוקר מוקדם, אמר לי, ליאור, חם בים, יש מלא טלוויזיות, תגיע. אז דדה, תודה רבה לך, אישית ממני אליך. אחלה סשן היה חברימוס, נראה לכם את הדגים. זה השלל של הבוקר חברימוס, אחלה טלוויזיות שבעולם. במילה אחת, תענוג. וכל זה בזכות דדה, שהתקשר ואמר לי, ליאור, בוא תקה בברזל בעודו חם. דדה, תודה רבה לך. אחלה בוקר, אחלה עונג, הספתם לי טלוויזיות יקרות. עד הסרטון הבא, אדיוס אמיגוס!